פגישת קבוצה לקראת מקסיקו 2022. מנהיגת הקבוצה, דני! כשאת אומרת מנהיגה ולא מדריכה. מפקדת! כולם אומרים לי, אז את מדריכה אותם? אני אומרת, ממש לא. ממש לא מדריכה. טוב. טוב, יאללה. אנחנו נוחתים במקסיקו סיטי. ואנחנו מגיעים למלון, ומחכה לנו שם כמובן... בקבלה, לא. בעניין הזה. אז הוא אומר, אמא, את שבת לכם, קוראים לך? אז אני שואלת את הבן אדם הזה, מה, למה אתה קורא לי ביבי? קוראים לי דני. אז הוא אומר, לא, ביבי זה סבתא. דני מכינה את התוויות למזוודות של קבוצת דני. ועם מה שנשאר אנחנו נעשה משחק טריוויה. יאללה.